וספרתם לכם ממחרת השבת. עמוד 176. מאמר שהרב אמר אותו בתש"ג, הרב הרץ, זה בעצם ממש ככה שיא הטירוף של כל עם ישראל, שואה. כל השנים הכי קשות, הוא אמר מאמרים ביידיש. אחרי כמה שנים לקחו את כל המאמרים שהוא אמר ביידיש, והמאמרים האלה היה להם אופי מאוד מאוד מעניין. לכתוב מאמר בשפה שכל יהודי מה שנקרא בקיא בה, שהיא שפה קלה, יידיש, ולפרסם את זה בעיתונים שיהודים קונים, כדי שכל יהודי שקונה את העיתון יוכל לקבל חסידות נגישה ברמה הכי עם כפית לפה. זה בעצם הרבה יותר פשוט מרוב מאמרי החסידות שבעצם אתה פותח, ואם לא יהיה זה מישהו שילמד איתך, יסביר לך, יפתח לך. וברגע שזה היה כאלה מאמרים פשוטים שכביכול היה משהו כל כך מיוחד, אז לקטו את כל הכמה שנים של מאמרים האלה שהתפרסמו בעיתונים, והוציאו את זה בספר אחד, ספר מאמרים יידיש. ואז בא מישהו, אמר בוא נצא ספר מאמרים יידיש מתורגם. תרגמו אותו לעברית, שגם אנשים נכים כמונו שלא יודעים יידיש. וגם לא בהיריון יוכלו... והמאמר מתחיל, וספרתם לכם מחרת השבת, מיום אביכם את עומר התנופה, 7 שבתות תמימות תהיינה. שואל הרב רץ כמה פירושים, קודם כל מה הפירוש לכם? אז הוא ספרתם לכם. אתה יכול להגיד וספרתם. דומה לכך מוצאים ממצוות אתרוג ולולב, כתוב ולקחתם לכם ביום הראשון. אבל שם הפירוש המילה לכם שתיקחו משלכם, לא מהגזל. אתה לא יכול לבוא למישהו, לתלוש לו איזה אתרוג מהעץ, להגיד, איזה אתרוג פגז, הסתדרנו. מוכרים כזה אתרוג לפעמים $150. אם זה קלבריה, באיטליה וכו'. אז צריך להיות לכם, אתה לא יכול לקחת לולב ממישהו, לגזול אותו ולקיים מצווה. אז מה זה לכם? צריך להיות משלכם, לא מהגזל. גם בשמיני עצרת כתוב, ביום בשמיני עצרת תהיה לכם. שם הכוונה היא שהחג והקורבנות של שמיני עצרת שייכים רק לבני ישראל בלבד. למה? כי כל 7 ימי חג הסוכות שקודמים לשמיני עצרת, זה קורבנות עבור כל אומות העולם. יש 70 אומות, ומקריבים 70 פרים במשך כל חג הסוכות. עכשיו זה לא רק לבני ישראל, ואז מגיע שמיני עצרת, ואז הקורבנות הם רק עבור בני ישראל בלבד. כמו שהמדרש אומר משל לזה, שזה בעצם משל למלך שעשה סעודה לבני המדינה, 7 ימים, כולם הם בזמנים. אחרי שנגמר 7 ימים, אומר לידיד הכי טוב שלו, אחרי שכיבדנו את כולם, בוא נשמח אני ואתה, בוא נגלגל אני ואתה במה שנמצא. כאילו, יכול להיות שאין הרבה, נמצא איזה כמה קרקרים, איזה טיפה דג מלוח, אולי בצל, ואיזה בקבוק, זה עם טיפה, ומה? זה היום שלנו. שמיני עצרת זה כאילו, זה לא קשור לאומות עולם, זה רק אני והקדוש ברוך הוא ואנחנו. זאת כוונת המילה לכם, שבשמיני עצרת הקורבנות שייכים לבני ישראל בלבד. אוקיי, זה בשביל להסביר מה זה לכם בלולב ואתרוג, מה זה לכם בשמיני עצרת, אבל במצוות ספירת העומר, מה הפירוש המילה לכם? איך ייתכן לקיים את המצווה של הספירה בלי הלכם? עד שהתורה צריכה להבהיר, ספרתם לכם. עכשיו, מצוות לולב ואתרוג יסור בעזרה לכם, כי לולב ואתרוג צריכים להיות משלכם. שמיני עצרת עליכם, הוראה שהקורבנות של שמיני עצרת שונים מקורבנות הימים הקודמים. מאחר שייתכן קיום מצוות בלי הלכם, ואז לא יהיה קיום מצוות כפי כוונת השם יתברך. לכן כתובה המילה לכם שמבטאת בדיוק את אופן הקיום של המצוות. אבל מצוות ספירת העומר היא לא יכולה להיות בלי הלכם, כי הרי אופן קיום המצווה הוא שצריך לספור את הימים בדיבור. אז אם ככה נשאר עם השאלה, מה הכוונה של המילה לכם? ובכך לומר שכשם שהמילה לכם שכתובה מצוות לולב ובשמיני עצרת מבהירה את אופן הקורבנות של שמיני עצרת ואת אופן קיום מצוות לולב ואתרוג, אם ככה גם הלכם פה במצוות ספירת העומר מבהיר את אופן קיום מצוות הספירה. ומה? הגמרא אומרת שהלכם זה שתהיה ספירה לכל אחד ואחד. מה זאת אומרת? כל אחד חייב לספור. למה? מה היית חושב? כי באמת יש לנו עכשיו למשל מצווה שנקראת שמיטה. אחרי 6 שנים יש שנת שמיטה. אוקיי, מה אתה עומד וסופר היום השנה הראשונה ואחרי זה ואז שנה שישית ואז אתה אומר עכשיו אתה סופר עכשיו שנת שמיטה? לא. זה משהו שקשור לבית דין, זה כאילו אנחנו פשוט יודעים שתשפ"ב נגיד הייתה שנת שמיטה. ואם ככה תשפ"ט תהיה, אבל אתה לא עכשיו מצווה ועומד וסופר וצריך להיות בעמידה. לכן מצוות ספירת העומר היא לא דומה למצווה של מניעת שנים של שמיטה או יובל שזה כל 7 שמיטות. בשמיטה ויובל כתוב וספרת לך 7 שבתות שנים, זה לא ספרתם לכם זה כל אחד, וספרת לך, זאת אומרת שבית דין צריך לספור את שנות השמיטה ויובל. בספירת העומר היא שכל אחד צריך לספור. בנוסף, למה כתוב וספרתם לכם ממחרת השבת?
איזה קשר יש לשבת עם ספירת העומר? באמת השם שבת כאן הוא בכלל מכוון ליום טוב הראשון של פסח, שהתוכן שלו זה שהוא שבת, אתה גם שובת. למשל מי שכופר בתורה שבעל פה, ומה זה וספרתן אחרי מחרת השבת, זה כנראה אחרי שבת בראשית. במוצאי שבת בראשית מתחילים ספירת העומר. כאילו הם מבינים את הכל איך שבא להם, למה? כי עכשיו זה מעניין בכלל איך אתה יכול להיות באחד שחי בלי תורה שבעל פה, כי בלי תורה שבעל פה אתה בכלל לא יודע מה עושים. כתוב לך עכשיו, וקשרתם לא על ידיך ולא תטפות בעיניך. מה לקשור? איך זה נראה? מה זה על ידך? פה לשים את התפילין? מה זה בעיניך? לשים אותם פה? בלי תורה שבכתב בעל פה, אתה לא יודע מה גודלם, מה צורתם, איך שמים, מה עושים, מה זה לשמור שבת. אתה לא יודע כלום. אוקיי, גם צריך להבין שבהקרבת העומר, מוזכר כל העת עניין הענפה. עד אשר העומר עצמו נקרא עומר התנופה. צריך להבין מה זה הדבר הזה. וגם מה הפירוש המילים, 7 שבתות תמימות תהיינה. לכאורה אתה אומר זה 7 שבתות, אז ברור שהן תמימות, זה שבוע שלם. מה זה כאילו שלמות? כן, אז מה צריך לפרש תמימות תהיינה, שהן צריכות להיות תמימות. אבל אומר, להבין עניין ספירת העומר בעבודה. בנפש האדם, קורבן העומר היה משעורים. יש לנו 5 מיני דגן, מה הם? המשיח כבודו. קינוע, שיבולת שועל, שיפון, כוסמין. יפה. חיטה, שעורה, שיבולת שועל, שיפון, כוסמין. אז יש לך שעורה, הוא הכי גס מביניהם. כאילו אתה לא מוצא הם כמעט לחם שעורה, קרקרים שעורה, כי זה הרבה יותר גס, וזה יותר מאכל של בהמות. שזה באמת אם ככה לא ברור למה אנחנו לא אוכלים את זה, כן? אבל קורבן העומר היה משעורים. זה מ5 מיני דגן, אלא שחיטים זה מאכל אדם, ושעורים זה מאכל בהמה. סדר קורבן העומר הוא שכל עבודה בקשר לעומר צריכה להיות משולשת. 3 שאים, תבואה, טריה ב3 סלים שונים. מקים את השיבולים, אתה רוצה להוציא את התבואה, קולים את התבואה בכלי מיוחד כך שיש תקיף את כל התבואה. אחר טוחנים את הגרעינים, מנפים אותם ב13 נפות, ומכל הגרעינים של התבואה לוקחים רק עיסרון אחד, וזה בעצם מה שמקריבים. אז קורבן העומר זה קורבן מאכל בהמה, ובאדם יש אדם ובהמה. נכון? נפש אלוקית, נפש בהמית. במשמעות עבודת השם, אדם זה הנפש האלוקית, שבעיקרה היא שכל והמידות שלהם גם על פי שכל, ובהמה זה הנפש הטבעית, שבעיקר שלה זה מידות, והשכל שלה זה כדי להוציא לפועל את המידות ואת תאוותיה. יש פה בעצם משהו מאוד מאוד שונה בתהומי בהבדל בין הנפש הבהמית לנפש האלוקית. בנפש הבהמית ובנפש האלוקית המבנה הוא 10 כוחות, 3 שכל ו7 מידות. אבל בנפש הבהמית, למה יש לך שכל? בשביל לממש את התאווה שהתעוררה לך במידות. אם אתה עכשיו נדלק על משהו, אתה גם משתמש בשכל לאפשר לך את זה ולארגן לך את זה. זאת אומרת שכל החוכמה שמה היא רק בעצם מושפלת להיות הנציגה שתביא למימוש את המידות הפרועות שלך. לא כמו בנפש האלוקית, שתפקידה בעצם שהחוכמה בינה ודעת הם ידריכו והם יראו והם ילמדו מה הדרך הנכונה, והמידות יתנהגו בהתאם. לכן בעצם מה ההבדל הגדול בין שזה שאומרים יצר הרע או נפש הבהמית, שלא פעמים זה נשמע אותו דבר, או מה ההבדל בין נפש אלוקית ליצר טוב, זה גם נשמע לפעמים הרבה פעמים אותו דבר. אני מסבר זה לא בדיוק ככפילות. שאומרים לך נפש אלוקית הכוונה לחוכמה בינה ודעת. יצר טוב הכוונה למידות. נפש בהמית זה החוכמה בינה ודעת של הנפש הבהמית. יצר הרע זה כבר נכנס לציור, זה כבר המידות. יש מבין זה? אז הרב אומר, קורבן העומר זה לקצור, לקלוט, לטחון את הגרעינים של מאכל בהמה. ואחרי ש3 השאים של מאכל בהמה מנופות ב13 נפות, ביררת והוצאת את המובחר, היסרון של הקמח הטוב והנקי ביותר הוא קורבן להשם. אחרי שמביאים את הקורבן יש להתחיל לספור ספירת העומר, 7 שבועות, ספירה אחת בכל שבוע, שבוע ראשון חסד, שבוע שני גבורה וכו'. אבל יש לספור כל ספירה 7 פעמים, למה? כי כל מידה כלולה מכל 7 מידות. אם ככה יוצא שיש לך 7, שכל אחד כלולה מ7, זה בעצם 49 ימים, והתורה אומרת כאילו, לכאורה וספרתם לכם 50, אבל לא סופרים את היום ה50, כי יום ה50 הוא בעצם החג שבועות.
בשבוע הראשון יש לספור את 7 המידות של מידת החסד, בשבוע השני את 7 המידות של מידת הגבורה, עד שמשך 7 השבועות נספרות כל 7 הספירות כפי שהן במילואן, כמו שכל אחת כלולה מכל השאר. כל ספירה נשלמת ב7 הספירות. בשביל להבין את זה בכוחות של הנפש והמידות שבלב, הרב הרי"צ עושה לנו סקירה כללית וקצרה, מה זה כל מידה בלי עניינים בהמיים או אלוקיים. מה זה בכלל המידה הזו בנפש? אחרי זה אנחנו נבין מה זה בנפש האלוקית, מה זה בנפש הבהמית. קורבן העומר זה כאילו מה שהקריבו מהתבואה החדשה שבעצם, כן, של עומר, של העשורים. וזה ביום אחרי פסח? ביום אחרי פסח, קוצרים, ואז מתחילים את כל התהליך. אז הרב אומר, מה זה חסד? זה אהבה. והחסד נובע מאהבה, כמו שכתוב, אהבת עולם אהבתיך, על כן אהבתיך, על כן משכתיך חסד. אז חסד זה אהבה. אז אם ככה, מה זה חסד שבחסד? זה שיש פה אהבה גלויה, שהיא נובעת מאהבה פנימית טבעית, כמו אהבה של אב לבן. זה אהבה פנימית טבעית, זה חסד, אבל בסדר, זה שזה אבא אוהב את הבן, זה טבעי, זה ברור שכולם יודעים שזה חסד. אבל כשהאהבה הטבעית שיש לאבא פה, היא עכשיו מתגלית אל הבן, וכולם רואים את זה, למרות שבהתגלות אין את כל התחדשות, כי אני יודע שהוא אוהב אותו, אבל כשאני רואה את הביטוי של האהבה, זה חסד שבחסד. בין האהבה שזה בין חסד שזה אהבה, מה זה חסד שבחסד? זה שהאהבה היא בגילוי. מה זה אם ככה גבורה שבחסד? אתה אוהב את הבן שלך, אתה שומע שמישהו נתן לו מכות. מה טבעית עולה לך? מכסח אותו. כאילו, מה אתה מכסח? אתה בן אדם של חסד, לא? בגלל שאני אוהב אותו, לא מסוגל לסבול אחד שהוא מנגד לו, שהוא מצר לו. אז גבורה שבחסד, כאשר חסד מתלבש במידה שהיא הפוכה ממידת החסד, חסד זה אהבה וגבורה זה שנאה. גבורה שבחסד היא שנאה שבאה מצד החסד. העובדה שהוא שונא את השונא של חברו. הדין והשנאה שנובעים מהאהבה שהוא אוהב, זה גבורה שבחסד. זאת אומרת, אם אתה אחד שאוהב את כולם, במילא אתה אוהב גם את אשתך וגם את הילדים וגם את מי שמתנכל לזה ושונא לה... מה, אשתך תגיד לי, מה קורה פה? אתה כאילו אוהב אותי ואוהב את זה שכאילו עושה לי צרות? אז כאילו תחליט. זה נשמע מעוות, וזה באמת מעוות. ומה אחרי זה מגיע? התפארת. עכשיו תפארת בפני עצמה, תפארת זה יופי. חסד זה קו אחד, גבורה זה קו הפוך. מה התפארת עושה? בוא נשלב. לשלב שני צבעים זה מה שיוצר יופי. גם בן אדם עכשיו שמאוד מאוד אוהב נגיד לבן. הוא רוצה פרופילים לבנים בחלונות, הוא רוצה שיש לבן, הוא רוצה דלתות לבנות בארונות של המטבח, דלתות של הבית לבנות, משקופים לבנים, קירות לבנים. זה יכול להיות יפה רק אם הוא ידע לשבור את זה, אפילו עם פס ניקל, עם פס אפור בעיר, נגיד שהוא רוצה הכל בעיר. אבל אם זה כאילו יהיה כמו לקחת פיסטולט עכשיו, עם לחץ סביר, וצבעת הכל בלבן, אבל לבן מוחלט, הברז לבן, העדית לבן, הארון לבן, השיש לבן, הכלים, אתה יודע, סכין כולו, הבית יהיה, אי אפשר יהיה לאכול אותו. למה? כי יופי מגיע מזה שיש שילוב של כמה דברים. ולכן, דווקא בקבלה, למרות שתפארת יש לה גם עניין שנקראת רחמים, אבל הרבה פעמים היא מסומלת כיופי בגלל השילוב של החסד והגבורה ביחד. יש? לא יש לכם את הצילומים? את בקבוצה. אז אם את רוצה, אנחנו שלחתי צילומים, אנחנו ב-179. כן. אז תפארת זה יופי רוחני, כשמישהו מצייר ציור של כמה צבעים, ציור יפה יותר מאשר אם גם מצייר עכשיו נגיד בעיפרון שחור. אז מידת התפארת זה שילוב של חסד וגבורה. איך להתנהג עם אדם? אתה אומר לי, חסד זה אחד שאני נגיד לכתחילה אוהב אותו. גבורה זה אחד שעכשיו אני בגלל שהוא יתנהג לא יפה, אני צריך לסנוע אותו בגלל שהוא בעצם עושה משהו לא טוב לאהוב שלי. מה אני עושה איתו עכשיו בתפארת? זה אחד שאתה רואה שלא ראוי להתנהג איתו בחסד, צריך להתנהג איתו בגבורה. אבל, כאילו יש לך רחמים עליו? זה גבורה? איזה מסכן שעכשיו צריך להתנהג אליו בקטע מצמצם, בקטע מגביל, בקטע שונא. אז אתה בעצם עושה איתו כאילו חסד למרות שלא מגיע לו, זה נקרא תפארת. תפארת זה בעצם שילוב של חסד וגבורה. הוא לא ראוי להנהגה של חסד, אז אתה מרחם עליו. בוא נראה, תראה מה הוא עושה. זאת אומרת,
איזה רחמים, שזה המצב שהוא הגיע אליו, שככה הוא מתנהג. עכשיו, יבוא לך בן אדם שהוא דין, ויגיד לך, מה רחמים? סלק אותו מפה. זאת אומרת, יש ביטוי כזה שנקרא, שיש אנשים שאפילו התורה אומרת שאסור רחם עליהם. לפי תורה. אז הרבי הרש"ב אמר לבן של הרב הרייץ, תראה לך איזה רחמים צריך להיות בן אדם שאפילו התורה אומרת שאסור רחם עליהם. המלאקים נגיד. לא, אני מדבר עכשיו כאלה מצבים, יהודים ש... לא כזה קיצון. לא, שם אין. גם על המלאק נחמו. זה היה טעות שאנחנו עד היום אוכלים אותה. אנחנו אוכלים אותה עד היום. אכלנו ואוכלים, ודרך אגב זה חוזר על עצמו, הנה תראה פה עם כל מה שאנחנו... חלק מהתבשיל. אז מה עכשיו? הגענו לתפארת שבחסד. תפארת אם זה יופי, אז מה זה היופי שבחסד? לנצל את החסד רק לדברים רוחניים, מועילים, כמו צדקה, הרבצת התורה וכדומה. שהתפארת תהיה דברים טובים ומועילים. כי אחרת תפארת זה בעצם בפשט, זה להתפאר. אתה לא מבין ואיזה, לא רוצה להגיד, ואתה בעצם לא רוצה, אבל אתה גם כאילו משבר ומפאר, ומה ואני וכולי, ומה שקניתי ומה שעשיתי והכל זה. אז מה שהעניין שאתה הופך את היופי ליופי שלא מסתיר על הבורא, כמו צדקה, כמו להרביץ תורה וכולי, זה תפארת לא עושה. ואז מגיעה ספירת הנצח, שאנחנו עכשיו נמצאים בה עכשיו בספירות. נצח זה דבר מאוד מאוד חזק. יש בו גם תנועה של נצחיות, זאת אומרת, הוא לא מתבלבל מסיבובים ומכל מיני פיתולים ומכל מיני עניינים של זמן, אבל יש בזה גם עניין של לנצח. כשאתה לוקח את המידה של הנצח ואתה מבין שזה גם לנצח וגם באופן נצחי, זאת אומרת שאם זה נדלק למקום חיובי, אין דבר יותר גבוה מזה. אבל אם זה נדלק לא טוב, זה dead end. אני קבעתי פגישה עם הבוס, דאגתי שזה לא יהיה בשבוע נצח, שזה יהיה אחרי בעוד. או בחסד או בתפארת, רק לא בנצח. רק לא בנצח, אמיתי. למרות שאם אישה קובעה פגישה צריך לפגוע בספירת המלכות, שתוכלי אז לדבר. סתם. טוב. יש מצב, רגע. נגיע לזה. אז תפארת שבחסד זה היופי שבחסד, נצא לזה לטוב. נצח, לבצע את החסד הראוי בכל מצב. לא, כאילו אם יסתדר, אם יצא, לא. זאת אומרת, החלטת תעשה משהו טוב, אתה כאילו לא מתבלבל מכלום, אתה תגיע. ומה זה אומר? שאתה תבצע את זה בכל מצב ולא תירתע מפני שום דבר בעולם. הוד שבחסד, שזה כאילו תנועה לכאורה הפוכה מהנצח, אבל הביטוי שלה מאוד מעניין בחסידות. עוצמת אהבתו את חברו, שהוא מסכן את חייו כדי להציל את אוהבו. יסוד, שזה בעצם בדרך כלל מסמל התקשרות, אז יסוד שבחסד זה שיש לך התקשרות חזקה של האוהב לאהוב, כי אנחנו מבטאים עכשיו את כל העניינים כמו שהם בחסד. ואז מגיעה המלכות שבחסד, שמלכות בדרך כלל בפשט זה קשור לעולם הדיבור, לכן גם כתוב בדבר מלך שלטון, המלך לא צריך עכשיו להרים מקלות באוויר ולהוציא נשקים, הוא אומר ככה וככה, וזה מה שהולך לקרות, אין פה אופציה אחרת. כמו שחז"ל אומרים, אמר מלכה עקר טורה, אם המלך אמר, עוקרים את ההר, אבל יש פה הר, תזיזו אותו. עד 8 בבוקר שהכל יהיה מסודר, שאני לא אראה שהיה פה. עכשיו, מה זה מלכות שבחסד? מלכות זה דיבור, חסד זה עניין של אהבה. דיבור, אתה מדבר עם האהוב שלך דברי אהבה. אתה יכול לפעמים לדבר עם האהוב שלך דברים מאוד מאוד קשים. עושה ככה וכולי, פגע לך. פה, מה זה המלכות שבחסד? שאתה מדבר איתו דברי אהבה. כל 7 המידות הללו משלימות מידת החסד, וככה גם בשאר 6 מידות, שהשלמות שלהם זה מה7 המידות שבהם. עכשיו, לאדם יש שכל, ויש לו מידות. וזה הוא שונה מבעלי חיים. מה הוא שונה מבעלי חיים? לבעלי חיים יש שכל? לא. כן? יש להם שכל. אבל זה לא שכל שבא להנהיג, הוא בא להגיד לא מתאים, בוא נשנה. זה שכל שהוא בעצם עוזר לבהמה בכל העניינים הבהמיים שלה. אתה עכשיו מגלה שיש מקום שהעשבים הרבה יותר טובים, אתה תדע ללכת לשם, אתה תדע אולי גם אפילו להתחמק מכל מיני בעלי חיים אחרים, ולכת לאכול את זה בכל מיני זמנים, לשחק אותה כאילו אתה סתם, אבל בסך הכל זה בסך הכל רק סביב האינטרסים, התאוות, הרצונות, הגשמיים, שאתה ניווטת את כל העניין של השכל לעזור להם. ותראו לכם מה זה שהרבה מאיתנו, זה מה שקוראים בתור בני אדם. אם אין מקום של תורה או מקום של איזשהו חיבור למשהו זה טוב,
אז אתה בדיפולט שלך, אתה כל כולך חושב על עצמך שזה נפש בהמית, ואת כל השכל, אתה יכול להיות גם גאון, זה יהיה לפעמים רק איך להוציא את התאוות מהכוח על הפועל, ואיך לממש אותו, ואיך מתוחכם, ואם אתה עושה את זה משהו, אז שלא יעלו עליך, וכל זה עם הרבה שכל. כמו שכתוב, הפסוק אומר, חכמים המה להרע. יש לבן אדם כבר חוכמה, נתנו לזה מתנה מלמעלה, ובגלל שלא מנצל אותה לטוב, עכשיו הרב אומר, אז מכיוון שהאדם, יש לו שכל ומידות, הוא שונה מבעלי חיים, למרות שלבעלי חיים יש שכל ומידות, אבל הם חלוקים, האדם והבהמה. כי האדם עיקרו שכל, והמידות אמורות להיות על פי השכל. בעלי חיים, העיקר שלהם זה מידות. אז מה השכל שם? רק מה ששייך למידות. חילוק נוסף בין השכל והמידות שבאדם ובעלי חיים, זה שהשכל והמידות של בעלי חיים הם רק טבעיים. לא כמו אצל האדם שהשכל יכול להבין משהו אמיתי, שלא קשור לטבע, ולכן הוא יגיד, צריך לשנות את ההתנהגות, צריך לנסות ולהתאמץ. גם השכל והמידות של בני האדם, הרי בדרך כלל הם לא יותר מאשר שכליים, אבל אצל האדם אתם, שזה הכינוי של חז"ל לבני ישראל, השכל והמידות לא רק שכליים, כמו שזה יכול להיות גם הנפש הבהמית, אלא גם אלוקיים. וזה השכל והמידות של הנפש האלוקית. לשכל ומידות אלוקיים יש כוח אלוקי שמיועד להשפיע. על ידי השכל והמידות השכליים, על השכל והמידות הטבעיים. זה השכל והמידות של הנפש הבהמית והיצר הרע. אמרנו מקודם שההבדל בין נפש אלוקית לנפש בהמית, זה ההבדל בין חיבור לאלוקות לבין חיבור לעצמי. למה? וזה נקרא נפש אלוקית ויצר טוב? כי הנפש האלוקית זה החוכמה בינה ודעת, היצר זה המידות. מידות טובות שבאות מחוכמה בינה ודעת של אלוקים. נפש הבהמית זה השכל הבהמי, שבעצם יגרום לי לעשות ולהתחכם ולממש כל מיני עניינים. מה זה יצר רע? זה כבר נהיה ציור רע, שהמידות יש להם כבר משיכה לכל מיני עניינים רעים, ואז הרבה פעמים השכל רק מה שנקרא משרת אותם. אם ככה, אז אני מורכב בצורה לא פשוטה בכלל. יש לי בעצם מערך כוחות שלם שרק רוצה אינטרסים ותאוות ובהמיות. יש לי עוד מערך שלם שרוצה רק אלוקות וחיבור ואמת, והן שוכנות באותו גוף. לכן, מה תצטרך לעשות הנפש האלוקית בשביל להגיע למצב שהיא תוכל לפעול הנפש הבהמית? הרי יש ביניהם פער עצום. היא תצטרך לדבר עם החלק הנורמלי בנפש הבהמית. וזה השכל. שכל יש לה. ואני אדע להסביר לנפש הבהמית בשכל שלה, שאלוקות זה אמור להיות טוב לה, זה אמור להיות אולי אפילו משתלם, שתנסה גם. אז זה הדרך שלך ליצור קשר, כי השכל שלה, למרות שהרבה פעמים משתמשים בעניינים לא טובים, אבל בפני עצמו הוא שכל, שכל הוא דבר נקי. אתה יכול עכשיו להסביר לבן אדם, הוא יגיד, וואלה, הגעתי מסקנה שאמת התורה הצודקת, נו, אז מה, רואים אותך מחר בתפילה? הבנתי. עכשיו תדבר איתי, רגע, תשמע. זה כזה כשאתה רעב וצריך להתפלל, ואז כזה, לא, אתה תרגיש יותר טוב אם תאכל אחרי התפילה, זה יותר שכנועים. אם לא תוכל ללכת להתפלל, מסכן, אתה תהיה חלש. כמו לחנך ילד קטן. כל רגע. זה לא פשוט. זה ממש לא פשוט. פייסבוק או תפילה. אין בן אדם שמעשן שחושב שישון זה טוב. יש לי קטע מוזר שלפעמים אני רואה אנשים ברחוב, אני רואה מישהו מעשן, אתה יודע שאתה מעשן? כאילו, הם מתבלבלים לשנייה, כן, לא בסדר, רק לצליח לדעת. רק לחבר את העדל, לא, אתה יודע שאתה קולט שאתה מעשן, כן? עכשיו בגלל שאני מופנוע, לפעמים גם אתה יודע, אתה נעצר ליד מישהו, חלום פתור, אתה מעשן, כן? טרולינג טוב. אני גם לא אומר מה. בסדר, כאילו, אתה... לא מתערב לך. בקיצור, אז עכשיו, הדרך שלנו להצליח אולי בעבודה פנימית אישית, זה לקלוט שאלוקות זה טוב, והנפש הבאמת לא אכפת לה מכלום חוץ מאינטרסים, אבל אם זה טוב, אני בעניין. אם היא תקלוט שלאכול בריא יכול להיות טוב, היא תלך על זה. אם זה יהיה משהו שבפועל אין לזה שום חיבור אליה, הבנתי, שמעתי, אבל אני לא מעוניין. לא מזמן היה איזה כינוס דווקא בעניין של הפרויקט של הישיבה, אז שכרו איזה מקום ממש לעבוד. ואז הם הביאו כל מיני דברים שאנשים יהיו מהלכה. אחד מהחבר'ה שבכלל בא מהצד המארגן, הוא מאוד מאוד גדול. אוכל ואוכל ואוכל ואוכל. עכשיו הוא רואה אותי כאילו, הוא מביא תפוחים ושקדים, הוא אומר, תגיד לי, מה?
כמה אתה יכול, כאילו, תהנה כבר מה זה. ופתאום חשבתי באותו רגע, אמרתי, די מה הבדל בין מי שאוכל בריא ומי שאוכל בריא. אתה נהנה בזמן שאתה אוכל, אחרי זה אתה סובל מזה. אני נהנה ממה שאני אוכל, ואחרי זה אני גם נהנה מזה, כי אחרי שאתה אוכל בריא אתה סבבה. אז הוא, בגלל שהוא חריף, הוא קלט את הוורט, הוא אומר לי, לכן אני דואג כל הזמן לאכול. כאילו לא להגיע למצב של אחרי האוכל, שהוא סובל, הוא אוכל כל הזמן, בלי הפסקה. איך מישהו אמר לי פעם בכנסת, אני אוכל פעם אחת ביום, מהבוקר עד הלילה. טוב, אז השכל והמידות של בני אדם הם לא יותר מאשר שכליים, אבל אצל האדם אתם, בני ישראל, השכל והמידות הם לא רק שכליים, אלא גם אלוקיים. עכשיו, לשכל והמידות האלוקיים, יש כוח אלוקי שמיועד להשפיע, אבל איך הוא ישפיע על כזאת בהמה שיש בנו בלב? על ידי השכל. ומידות שכליים, הוא יכול להשפיע על השכל והמידות הטבעיים, שזה השכל והמידות של הנפש הבהמית והיצרה. הנפש הבהמית היא שכל, היצרה זה המידות. אז אם ככה, בוא נבין, מה באנו לתקן בספירת העומר? בוא נבין את כל ההתפלגות במידת החסד בנפש הבהמית. תאר לך שאתה בעצם בן אדם של חסד, אבל לא גדלת ולא חונכת לעניינים טובים ואלוקיים של תורה ומצוות. אז איזה בן אדם אתה תהיה? מה זה איש חסד שהוא לא בקדושה? הוא מפזר אהבה במקום שלא צריך. היפי. כל תאוות העולם, אתה בעניין. זאת אומרת, כל דבר שהיית חושב עליו, לפרגן לבן אדם, הבן אדם הזה יפרגן לעצמו. לקנות לעצמו, לנסוע, לעשות. הכל, הכל, הכל. אישה, ברור, אבל אם זה אישה של מישהו אחר, לא בהכרח שהוא יוכל לעצור, כי הוא בעל חסד. הוא רואה משהו אצל מישהו אחר שאין לו, הוא יכול לגנוב את זה. לגנוב זה חסד. למה זה חסד? כי הרצון שלי להשפיע, ובגלל שזה קליפה, אני רוצה להשפיע לעצמי, הוא כל כך חזק, שגם אם זה אצלך, צריך לסדר את זה. שימו לב, הבן של אברהם אבינו, שלקח את המידה הזאת של החסד מאבא שלו, אבל בגלל שזה לא הלך לקדושה ישמעאל, אז תראי מה הביטוי של זה. זה תמיד יהיה בתים מטורפים, והרבה מכוניות פאר, והרבה נשים, ולהערך כאילו הכי הכי הכי, אבל גם כשהם מערכים, אתה צריך לבוא מוכן. כי לא לאכול זה כאילו... אז אתה כאילו... החסד שלו, שאתה חייב לאכול, ואחרי שאתה חייב להביא לך עוד, זאת אומרת שזה לא... חסד יש לו תנועה שאני נהנה לתת. אתה לא העניין. אני נהנה לתת, ולכן אם אתה לא תרצה לקבל, אתה בעצם כאילו לא יסתדר איתך. אבל אם אתה תגיד... אבל אתה יכול להגיד, אבל ברוך השם אני בסדר, אני לא צריך כלום. אז אתה לא צריך כלום, אתה פוגע בי. זה נתינה שהיא לקיחה בעצם. לא יודע אם זה לקיחה כמו שהנתינה הזאת היא אני נהנה לתת, והשני לא כל כך מעניין אותו. ולכן שימו לב, בקבלה חסד הוא מים או אש? מים. יפה. אם אני עכשיו אשאל אותך מה שנקרא אסוציאציה טבעית, מים זה קר או חם? מים זה קר. מה אתה אומר? בוא נחסד. זה לאהוב, זה לתת, זה להשפיע, ופתאום אתה מגלה בקבלה, זה תנועה של קור. איך זה תנועה של קור? כי אני רוצה ללמד, אני רוצה להערך, אני רוצה לתת. השני לא כל כך מעניין אותי. אבל לכן זה תנועה של קור, לעומת גבורה, שזה לא כזה נעים הרבה פעמים, זה ביקורת, וזה כל מיני טענות, וזה יכול להגיע אפילו לרצח, אבל זה בגלל שמשהו פה נוגע לי. יש אנשים שהם חיים באיזושהי זוגיות, והם כבר לא שם בכלל, הם שם, אבל הם לא שם. וזה לא אכפת לו בכלל איפה השני נמצא כבר. ויש אחד שהוא מריבות ומתחים ופיצוצים, אז זה לא נעים, אבל אתה אומר, לפחות אכפת להם אחד מהשני, עדיין יש קשר. אולי זה לא בריא, אבל זה לפחות מעיד שזה משהו חי. ולא איזה מישהו מת שלא אכפת לו מכלום. אז כאילו נגיד אם אתה רוצה לקנות, נגיד, סתם מתנה למישהו מצד החסד האמיתי, אז כאילו אתה צריך לראות מה הוא רוצה. כמה פעמים אתה קונה לבן אדם משהו שאתה רצית, או שאתה קונה לו ואז תוכל כאילו בעצם גם סוף סוף שגם זה יהיה קצת שלך, או דברים מוזרים כאלה ש... חייב הבית המייבש חסה, חייב. קניתי לנו מייבש חסה. זה בעל שבא לאשתו, קניתי לך אופנוע, עזבי שאין לך רישיון, הכל יהיה בסדר. אז בעצם, חסד בקליפה, זה אהבה גופנית לענייני העולם. מה זה חסד שבחסד? שזה מתחיל להתגלות.
התלהבות וטוב טעם, רחמנא ליצלן, בתאוות גופניות והנחות העולם. מה זה הנחות העולם? הנחות ב-A? ולא סיילים. זה... ככה עושים היום, ככה נהוג. ככה מתלבשים, לשם נוסעים, את זה עושים. הנחות העולם. אתה בא עכשיו לפגישה, מישהי בא ללחוץ לך את היד. אתה בן אדם, אתה לא תייבש אותה. אז הנחות העולם. מה? אז זה בעצם, מהחסד, אתה כאילו... הנחות העולם. הרבה יותר מתחבר לך הקדוש ברוך הוא כמשהו גדול ומאפשר, מאשר כמשהו מדקדק. איש של חסד, שאתה רוצה פתאום להכניס אותו לתבניות של הלכה ושל קיום תורה ומצוות ושל דקדוק, הוא יכול להתחרפן. מה? הוא לא מאמין שהקדוש ברוך הוא נכנס לכאלה מקומות. הוא מעדיף להתחבר לקדוש ברוך הוא כמשהו כזה, שאם אתה בא לתפילה עם קרוקס בלי גרביים, הכל בסדר. לא צריך כאילו עכשיו לבוא, לבוש, כמו שצריך, כאילו אתה באת לפגישה עם המלך. עזוב, הקדוש ברוך הוא... אבל מי שגדל הפוך, הוא לא צריך קצת את התנועה הזאת. אני גדלתי הפוך, והקדוש ברוך הוא, אוי, מחפש לך בפינה. כן. זה גם לא... נכון, עשתה אצלנו מישהי פעם בשיעורים, אז היא חונכה בבתי ספר, את תשימי איפור, יהיה לך פסעים בפנים. את תעשי ככה, זאת אומרת, הכל זה כאילו הפחדות קשות, כאילו הקדוש הוא כאילו יושב עם שטגן, ורק מחפש להוריד אותך כאילו. אז כמובן תגיד לי מי הקדוש ברוך הוא שלך, ואני אראה לך מי אתה. אז פה בעצם הוא אומר, אז מה זה חסד שבחסד? זה התלהבות בטוב טעם, רחמנא ליצלן, בתאוות גופניות והנחות העולם. ואז מגיעה הגבורה שבחסד, שבפשט, מה זה גבורה שבחסד? אני שונא מישהו שמתנכל למישהו שאני אוהב, נכון? אבל אם מי שאני הכי אוהב זה מי? בנפש הבאמת, אני. עכשיו בא מישהו, אומר, אוי, אתה יודע שזה בעיה לעשות את זה בהלכה? עכשיו כאילו אני, קחו לי באיזה עניין לעשות משהו, הוא בא עכשיו מסביר לי זה אסור. מה הוא עשה באותו רגע? מחבר. הוא הפך את עצמו להיות האויב מספר אחד שלי, בא לי להרוג אותו. למרות שאני איש חסד. אבל אתה בא עכשיו לחנוק לי את האהבה, אתה בא לצמצם אותה, למגר אותה, לבטל אותה, אני לא רוצה. אני שונא את זה שאמרת לי את זה, כי אני גם לא יכול עכשיו לבטל את השמיעה שלי רטרואקטיבית ולמחוק את זה מהזיכרון, זה לא וואטסאפ. אמרת וזהו, עכשיו אני שונא אותך. עכשיו אם זה גם לא משהו נקודתי, זה פשוט יהיה שונא דתיים. אני שונא אותם. עכשיו, למה אתה שונא אותם? כי הם בעצם מייצגים את כל מה שאתה לא רוצה לפגוש. דברים שעשו, דברים שצריך לעשות שאתה לא רוצה, כל העניינים האלה שלה לשמור ולעשות ולהתחבר ולהתבטל. אני כל כולי תן לעוף על העולם, רק אי אפשר לעצור אותי. אז עכשיו, אחד שהוא דתי, אם אני אנסה גם לעצור אותי ברחוב, אני או ינפנף אותו, או יתעלם ממנו, או יצעק עליו. ואז אני יכול לשמור על עצמי כאילו בחסד. שימו לב, גבורה שבחסד היא שנאה לשומר תורה ומצוות. זה דרך אגב, שאתה לומד את זה, אז אתה מבין כמה צריך, שאתה רואה אנשים כאלה, פשוט לחייך. למה? כי זה לא באיזה מקום, מישהו אמר לו וחינך אותו, הוא פשוט, הוא רואה אותך, זה כאילו, הוא חייב כאילו להגן על עצמו. אז מה להגיד? יש מצב שיש בזה משהו? הייתי שמח לדבר איתך, להכיר את זה? מה פתאום? אני לא יכול לאפשר את זה, שום קרבה אליי. אני שונא אתכם. עכשיו, הוא לא יגיד, אני שונא אתכם, כי זה קצת מוזר. אתם פרזיטים, אתם לא עושים צבא. אבל בוא, עשיתי צבא, ואני עובד. לא. זה לא יכול להיות גם שהוא יגיב באימנות, להימנע בלי לספור. זה דרגה מסוימת שהוא לא בגבורה שבחסד. הגבורה שבחסד, הוא ישנא את מי שמנגד לתאוות שלו. יש אצלנו אחד בקהילה, בן אדם ככה שעושה הרבה עסקים. קיצור, ראתה את זה מישהי ברמת אביב, צריכה לצעוק עליו, ואתם לא משלמים. אמר לה, מה שאני משלם מיסים בשנה, לא שילמת מיסים כל החיים, כאילו, אני מדבר כאילו פרזית. או נראה לי יותר חם, מה ששילמתי מיסים בשנה האחרונה, לא הרווחתי ב10 שנות, לא משנה. תמיד צריך לדעת מי ליפול. קיצור, מה זה תפארת שבחסד? לא רק שהוא עף על עצמו עם תאוות העולם, הוא מספר לכל החבר'ה שכאילו אין דברים כאלה, אתה חייב, מה שאני עשיתי, מה שאני אכלתי, איפה שאני הייתי, ועם מי הייתי, אז זה נקרא תפארת שבחסד, כי הילל רשע על תאוות נפשו. הוא עוד מתהלל ברשעות שלו, מצד התאוות שלו. מה זה נצח שבחסד? הוא כבר כל כך חזק בלשווק את התאוות, שהוא חוטא ומחטיא את הרבים בתקיפות, הוא לא נרתע מפני שום דבר.
הוד שבחסד, הוד זה תנועה הרי של ביטול, הוא יודע את ריבונו ומכוון למרוד בו. הוא עושה דברים אפיקורסים ועובר עבירות לא רק כמומר לתאבון, אחד שאתה אומר, טוב מה לעשות, הוא היה בזה תאווה ואין מה לעשות, אלא יש לו לב חסר מעצורים, הוא בעל תאווה, זה דרגה שאתה יכול להבין, מסכן, בעל תאווה, היה לו איזה בולמוס של אוכל או עריות או השם ירחם. אבל יש אחד שהוא לא עושה את זה ממקום חם, הוא עושה את זה ממקום קר. מה יותר גרוע? לעשות תאווה בחמימות או לעשות תאווה בקרירות? בקרירות זה הכי גרוע. זה אני עושה את זה בשביל להכעיס. לא נוגע לי לא לאכול חזיר, אבל אני אוכל חזיר בשביל להוציא לך את העיניים. בשביל להצבן אותך. אני אבוא עם הסנדוויץ' ואני אראה לך, הנה. אז זה ההוד שבחסד. מה זה יסוד? שיסוד זה התקשרות. אז מה זה יסוד שבחסד? הוא מתלהב, מחובר לתאוות גופניות וחומריות. הוא רוצח כדי למלא את תאוותיו. זאת אומרת, אין שם משהו זה, כי ההתקשרות עם התאווה, אם יהיה איזה משהו באמצע, הוא לא נרתע מפני שום סכנה עבור תאוותיו, החומריות, גם כשהוא יודע שהדבר שהוא עושה מזיק לבריאותו, והוא עלול לשלם על כך בחייו. ותראו מה זה. כמה מקרים אנחנו שומעים היום, שאנשים בגלל איזושהי תאווה קטנה, שאנחנו לא יכולים להבין אולי את העוצמה של זה, בתים נהרסים, עשרות מיליונים נחתכים להם מהחיים, לא משנה מה, כאילו אתה יכול להגיד מה. לא יכולת שכלית להגיד, אני מבין שיש פה משהו, יש פה הזדמנות לאיזה משהו גרוע מאוד, אבל הילדים, האישה, הבלגן שיקרה מזה. אנשים כאילו, איזה עוצמות של בלגן, וזה כאילו... עכשיו גם איזה אמונה הזאת, כמה אדם מאמין אתה צריך להיות, כדי לדעת לעשות דברים כאילו, שאתה יודע בשכל שהם רעים, אבל אתה, המחשבה היא הקדוש ברוך הוא, אבל ידאג לי, כאילו... מה זאת אומרת? אני לא חושבת שזה בא מזה. זה נראה לי מהמקום אני יודע שזה מוקלט, אבל הבן אדם מסוכן. לא רואים אותו, אני יכול להגיד שהוא מסוכן. לא, שאתה יודע כאילו... הוא לא אומר, זה בן אדם שנפל. אתה יודע שאתה קופץ, אתה מת. אתה אומר, כדור עושים לי זה מה... בסדר. מה שנקרא, אתה יודע שאתה... ללמוד שאין לי סמוך על הנס. אתה יודע שאתה מעשן, כן? לא, בסדר, לא. שכאילו... דרך אגב, זה התקשרות. אני מכיר שתי אנשים שהיו במחלה במצב סופני, ובשלב הכי אחרון של החיים לא ויתרו על כל מיני דברים בסיסיים של תאווה כאלה של סוכר או סיגריה, בידיעה שזה גומר את המעט שנשאר, וזה לא יעזור כלום. לא יוותרו על סיגריה, לא יוותרו על עוד איזה משהו מתוק. אני כך שאחרי זה שהייתי בהלוויה, וזה חבר טוב שהתאלמן, הוא אומר שם בלי ככה להתבייש, הוא אומר, אני יודע שבטח מה שהיית רוצה זה שנשפוך איזה קילו סוכר לתוך שיעזור. טוב, ברוכים הבאים. זה חידוש. נעים מאוד. יפית גם יכולה להגיד מתי. כאילו, נעים מאוד נראה בהמשך, אבל נעים. time will tell, מה שנקרא. Yes. אוקיי. עכשיו הרב אומר, אם ככה מה זה מלכות שבחסד? זה כאילו מלכות זה דיבור, חסד זה תאוות של נפש בהמית, זה ריבוי דיבורים אסורים בכלל, ודיבורי כפירה בפרט. אלו שהם כופרים בהשם תורתו ולועגים למצוות השם בדיבור ובכתב שמפרסמים. של דן... סליחה, איזה עמוד אנחנו? 182. שולחת לה? יש הרבה כאלה. 182. שלועגים. יש לך ספר, מעולה, סליחה. מלכות שבחסד זה ריבוי דיבורים אסורים בכלל ודיבורי כפירה בפרט. שימו לב איזה מעניין זה, שהתורה אומרת, אל תרבה שיחה עם האישה, באשתו אמרו, קל וחומר באשת חברו. עכשיו מה הבעיה? בגלל שהבן אדם יכול להיות בתנועה של חסד, והמלכות עניין של דיבור.
אז ריבוי בדיבור יכול לפתוח פתאום משהו שאפילו אתה לא חשבת עליו, ומשם זה ייפתח. לא באמת היה פה איזה משהו שבאת איתו מתוכנן, אבל עצם הפתיחות, להיות עכשיו במצב, שאתה לבד עם בן אדם, אתה מדבר איתו דיבור כזה שיכול גם למה שנקרא לפתוח דברים, אז אתה כבר לא יכול לדעת לאן זה יגיע. זה היה רחוק מה שתיקה. אני שהייתי חתן, אז יש תקופה שמכבד שהחתן נוסע לרבי לפני החתונה, להכנה רוחנית, והקלה בעצם בדרך כלל פה עם הסיומת של העניינים הגשמיים והרוחניים, ואז מה שנשאר זה קצת לדבר בטלפון עכשיו, זה באמת אבל כאילו כמו דילמה כזאת, כמה אתה יכול לדבר בטלפון שזה בסדר, שזה לא יותר מדי, לא? אז היה לי מדריך חתנים בקראון הייטס, והיה לנו הרבה ניסיון חיים. ושאלתי אותו, כתוב לו, אל תרבה שיחה עם האישה, אז כאילו כמה אפשר לדבר עם הקלה? כן. כי אתה יודע, בטלפון לפעמים אתה רוצה לדבר איתה עכשיו כאילו שעות. הוא אומר לי, באשתו אמרו, קל וחומר באשת חברו. הוא אומר לי, היא לא אשתך עדיין, היא לא אשת חברך. נדבר איתה כמה שאתה רוצה. זה ההברקה כזאת של once in a lifetime. בקיצור, זה כנראה עובד רק שזה בטלפון בניו יורק, כן? רק שזה בטלפון בניו יורק. כן, לא פנים אל פנים באיזה בר בתל אביב. אז מלכות שבחסד זה ריבוי דיבורים אסורים בכלל, ודיבורי כפירה בפרט. אלו שהם כופרים בהשם ובתורתו, לועגים למצוות של השם בדיבור ובכתב שמפרסמים. זאת אומרת, אין להם בעיה לדבר ככה, הם גם יכתבו ויפרסמו. ועדי ההנהגה הפראית חסרת המעצורים הזו של הכופרים והפוקרים, הם עושים את העולם למגושם יותר. זה מגשם את העולם. זה ההפך מכוונת בורא העולם ברוך הוא שברא את העולם, שעם ישראל על ידי קיום תורה ומצוות יעשה את העולם מעודן יותר. זה בא על ידי השפעת השכל והמידות האלוקיים של הנפש האלוקית. ואחרי שהסברנו מה זה כל המידות, כמו שנקראות בחסד, בהגדרה טבעית, אחרי זה הסברנו את כל המידות כמו שהן בחסד, ממקום בהמי, ונסיים לפחות עם כל המידות כמו שהן בחסד, כשעושים את התיקון הרוחני, וזה בא מהנפש האלוקית. אז אם ככה, מה זה חסד? חסד זה אהבה טבעית, אבל זה נפש אלוקית. אז מה זה חסד? האהבה טבעית שיש לנפש האלוקית שלך, לאלוקות. זה שהנפש הטבעית שלך אוהבת את אלוקים, לנפש האלוקית זה דבר טבעי, היא לא צריכה לעבוד על זה, היא באה משם, זה הבן שאוהב את אבא שלו. אף אחד לא היה צריך להגיד לו, תשמע, זה אבא יחסית טוב, דגם מוצלח, תאהב, לא. אתה בא, הבא איתו מחייך, אתה אומר, כנראה עוד לא מכיר אותי. טוב. חסד שבחסד, אם ככה, זה שהאהבה הטבעית האלוקית, היא תהיה בהתגלות, בכל הכוחות שלו, לא רק בלב בלבד. זה החילוק בין אהבה שמשמעה בכל לבבך, שזה אהבה אלוקית בלב, לבין אהבה שבכל נפשך, שזה אפילו אם צריך למסור את הנפש, וזה אהבה לאלוקות שמתפשטת בכל הכוחות. והאהבה הזאת משפיעה לדחות את התאוות הגופניות והנחות העולם. מכיוון שהנחות העולם והתאוות הגופניות הן חזקות, אבל עצם זה שפתאום אתה עומד מול הקדוש ברוך הוא, הנפש אלוקית בעצם מצליחה הרבה פעמים להגיד לך לא מתאים. ואם אתה מצליח לעצור את עצמך, זה בגלל שהאהבה לאלוקות הייתה בגילוי. כל הבעיה שלנו מגיעה מזה שהרבה דברים נמצאים אצלנו בהסתר. כשהדברים הטובים שלנו הם בגילוי, אז הדברים הלא טובים הם נעלמים כמו שאתה פשוט מדליק נר או מדליק פנס, אז הפנס לא הולך ומתחיל לנהל מלחמות ולדחוף חושך לכל מיני מקומות בבית, לסגור אותו בארון של המיקרו. בעצם זה שהאור מגיע בצורה טבעית, חושך הולך מאליו וממילא. זה בדיוק היופי שמעט אור דוחה הרבה חושך. וכמובן בגישה של הרבי, רק הרבי יכול להגיד כזה דבר, שאם מעט אור דוחה הרבה חושך, אז על כל פנים הרבה אור. אתה היית חושב אם מעט אור דוחה הרבה חושך, נו ברוך השם, אז דלקנו גפור ואולי נדליק איתו נר. אם בעצם מעט אור דוחה הרבה חושך, למה להגיד מעט אור? תביא הרבה אור. אנחנו לא רוצים, כתוב שהבעל שם דבר אוהב אור. זה חסד שבחסד. מה זה גבורה שבחסד? אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא, אז את מי אתה שונא? את מי שהוא נגד. גבורה שבחסד זה לשנוא את שונאי השם. כמו שכתוב, אוהבי השם שנאו רע. תכלית שנאה שנאתים, כמו שדוד המלך התבטא על מינים ואפיקורסים. זה רק אנשים שלהם חלק באלוקי ישראל. מישהו בעצם יהודי, אתה שונא את אותה תנועה לא טובה שלו, את אותו דיבור לא טוב שלו. את הנפש הבהמית שלו אתה שונא. אתה לא שונא אותו. כל כך חלש, אני לא יודע מה אתה לענות. אז גבורה שבחסד אמרנו, תפארת שבחסד, שתפארת זה כאילו היופי, זה ויגבה ליבו בדרכי השם.
הוא לא עכשיו אומר, וואי, איזה פדיחות, עכשיו צריך לעשות ברכת המזון. הולך איזה חצי צעד אחורה, מתחת לזה, מתחת לשולחן, פותח איזה סידור, שלא יראו במסעדה, שלא יהיה פדיחות, הפוך. אין לו בושה בזה שהוא יהודי, אדרבה, הוא חושב שזה דבר הכי גדול, לזכות. אז זה לא אחד שעכשיו יוצא מהחניה עם בנטלי וכאילו אומר שכולם ידעו. זה התפארת שלו, היא מתבטאת בעניינים האלוקיים. ואז מגיעים לנצח שבחסד. נצח זה תנועה אמרנו מאוד מאוד חזקה, ולכן הוא מנצח את הנפש הבאמית ואת העץ הרע שלו. למה? כי בגלל שאוהב את הקדוש ברוך הוא, שום דבר לא יעמוד, הוא ינצח הכל. הוד שבחסד, שהוד אמרנו זה התנועה הכי יסודית אצל יהודי, כי יהודי נקרא על שם הספירה הזאת, הוד. הדבר הראשון שיהודי אומר שמתעורר בבוקר, זה מגיע מהוד, כל העניין של מודה אני. תחילת התפילה בדרך כלל בציבור זה הודו להשם, להודות. מה זה להודות? לומר שאני צריך אותך בעצם. מעבר להגיד תודה, שזה להודות, אני כאילו אני צריך אותך, או להגיד, יש ויכוח, ואני כאילו, עם כל הלא נעים, אני וואלה מודה שמה שאמרת, אתה צודק. אם אני אומר שאתה צודק, מי נמצא יותר גבוה, אני או אתה? להגיד שאתה מודה, זה לשים אצלך מתחת למישהו. לכן כל התנועה הזאת של יהודי, של לעמוד מול הקדוש ברוך הוא, לא, אתה עומד מתחת. אתה לא עומד, כשאתה עומד מול הקדוש ברוך הוא, אתה יכול להחליט, יש מצוות שטוב, יש מצוות שלא בא לך. כשאתה עומד אבל בתנועה של הוד, אז זה תנועה של ביטול. אבל אמרנו שהוד הרי קיים גם בקליפה. יכול להיות הוד בנפש הבאמית. איזה ביטול יש בנפש הבאמית? ביטול רשעים. שאתה כל כולך רוצה תאווה מסוימת, אתה בעצם מתבטל אליה, ואז אתה כאילו הופך להיות מתחתיה. היא הופכת להיות כאילו הגבוהה, ואתה נמוך, נגיד עכשיו שבאמת יש לו תאווה להמבורגר. אז אם היינו כאילו צריכים לצייר את זה מבחינה רוחנית, ההמבורגר היה פה, והבן אדם היה פה עם הלשון בחוץ, כאילו מחפש שההמבורגר כאילו ישפיע עליו. כן, כמו שאתה מחפש ללכת לקבל מאיזה רב וזה עצה, אתה בא עכשיו לקבל מההמבורגר איזשהו טעם. אתה בעצם, יש פרה ומתחתיה יש בן אדם מסכן שעומד, וואו, עושה מיהו, מחכה שהפרה, תגיד לו בור. בעל שם טוב שהיה רוצה לעשות איזשהו, מה שנקרא, סגירת מעגל אמיתית, הוא אומר לזה שלידו, הוא היה שם יד על זה שלידו, שם יד עצמו על זה שלידו, ואומר להם גם כן לשים ידיים עד שהם יהיו סוגרים מעגל. כשהיו סוגרים מעגל, הוא אומר להם עצום עיניים, ואיך שהם יוצאים עיניים, מה שהוא היה רוצה להראות להם בעולמות העיניים, הם היו רואים באותו רגע. וזה סרט שחזר עצמו בכל מיני הזדמנויות. פעם אחת הוא אמר להם את הדבר הזה, הם סגרו מעגל, וכשהם עצמו את העיניים, זה היה שבת, הם ראו שור, יושב עם שטריימל, עם כובע ככה עם הפרווה, ואוכל צ'ונט. מה הוא בא להראות להם? יכול להיות ששבס קוידש, ויכול להיות שיש טריימל וכל העניינים, אבל בתוכו אתה פשוט שור שאוכל צ'ונט. זה לא איזה מקום, אתה יודע, אלוקי כזה, אתה אומר לכבד את השבת וכו' וכו'. חסידים אחרי זה התפלפלו, למה הוא הראה להם שור עם שטריימל? היה יכול להראות להם שור אוכל צ'ונט, שיבינו שאתה עכשיו חתיכת שור. אז אמרו משהו מאוד מעניין, אמרו שאת השור, מה משהו? היהודי הזה שהוא הראה להם בתור שור, את השטריימל הוא באמת לבש לכבוד שבת. אז בגלל שזה היה לכבוד שבת, השטריימל נשאר. אבל כל הצ'ונט לא היה לכבוד שבת, אז הוא נהיה שור. אז מה זה הוד שבחסד? הוא מתייצב נגד מינים ואפיקורסים בתוקף גדול ביותר, לגנות אותם ולעקור את ההשפעה שלהם על יהודים. דווקא הביטול של הקדוש ברוך הוא גורם להתמסרות מאוד מאוד מיוחדת, שזה בעצם ביטול. מה זה יסוד שבחסד? שיסוד זה התקשרות. אז מה זה התקשרות שקשורה לחסד? ההתקשרות שלו לתורה ומצוות היא במסירות נפש. ומלכות שבחסד, שמלכות זה עניין של דיבור, זה שהוא מדבר תמיד דיבורים של תפילה, דיבורים של תורה. זה שלמות מידת החסד של הקדושה, כמו שהסברנו אותה, בכל ההתפלגות של 7 מידות. בכך מתבררות המידות של היצר הרע, ומתעדנות המידות השכליות. עכשיו הרב רץ סוגר את השאלות שאיתם הוא פתח, וזהו ספרתם לכם. למה צריך לכם? תעשו את הלכם שלכם, טהור וברור. זה לא איזו ספירה כזאת שהיא נשארת באיזשהו עולם מנותק. זה זמן שרוצים שאתה תהיה קצת פחות בהמה, קצת פחות גס, קצת יותר בן אדם, קצת יותר מחובר לאלוקות.
הלחם העני של יהודי זה המידות של הקדושה. עומר, שזה מאכל בהמה, זה המידות הטבעיות. מה המצווה? אמרנו להניף את העומר, נכון? להקריב אותו. המצווה היא לרומם את המידות הטבעיות. שהמידות הטבעיות שיש לנו, שקיבלנו אותם ככה, אנחנו נדע לעבוד איתם ולהשתמש בהם. לא הכוונה היא שאם האדם רואה שהוא יותר חזק במידת החסד או מידת הגבורה, אז שהוא יפסיק להיות חסד, הוא יפסיק להיות גבורה. רוב הסיכויים זה לא יקרה. מה שבעיקר דורשים שירה, מכיוון שיש פה בהמה ובן אדם, זה שהאדם ינהיג את הבהמה. שלא הבהמה תנהיג את הבן אדם. שאם סוף, כמו שבציור שצאנו מקודם, שהבן אדם מחפש לקבל מההמבורגר או מהפרה, והפרה היא מעליו, אז תחשבו שבעצם, אם הם ציירים אותנו בהרבה סיטואציות ביום יום, זה כאילו בהמה רוכבת על בן אדם. מה שרוצים ממך זה לא להרוג את הבהמה, להגיד, קלטתי, יש פה איזה משהו עקום, אני יורה בה, אני הורג אותו. לא, לא ביקשו לך להרוג את הנפש הבהמית. להגיע למצב לאט לאט שאתה רוכב. בסדר, לפעמים אתה תרכב 5 דקות ביום והיא תרכב כל השאר, אבל התחלת. מדי פעם אני רוכב, מדי פעם אני אומר את המילה, מדי פעם אני יוצר, ולאט לאט, עוד דבר ועוד דבר, ואז מה אתה קולט? שלא ביקשו ממך לא להיות מי שאתה, אלא שמי שאתה, אתה תנסה להיות כמו שזה אמור להיות באמת. אם אתה כבר חסד, יאללה, שזה יהיה חסד של קדושה. אתה גם ככה בן אדם של גבורות. נו, בוא תנצל את זה ליראת שמיים, להלכה, לדקדק בהלכות, להתגבר על עצמך, להגביל את עצמך. יש? אבל איך האדם יודע מה היא? איך האדם יודע מה הוא? איפה היית עד היום? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בו. אמן. חזק. אפשר מים? אז הרב אומר, יש פה 3 אנשים, 3 מגלים, יודעים מה זה מגל, כן? 3 שאים ו3 סלים, זה מסמל שהעבודה היא במידות. אומר, שאתה קוצר אותו הרי הוא לך, זה חסד, לייבש אותו באש, זה גבורה. י"ג נפות, וכנגד הי"ג מידות. מתי יכולה להיות ספירת העומר? זאת אומרת, לברר את המידות הטבעיות, להוציא את הטוב שבהם, לא צריך לבטל אותם, לא צריך להרוג אותם. כאשר ישנה שבת, שאתה יודע שיש מצב כזה שאתה צריך לשבות מענייני העולם. בסדר, לא כל היום, לא כל השבוע, לדעת לעשות לך ברקסים, לשבות מענייני העולם, להתחבר לעניינים האלוקיים, לא לתת מקום להנחות העולם. הכרה מוחלטת שיהודי חייב להתמסר לתורה ומצוות. כשיהודי מכיר בזה, זה תחילת העבודה שאחרי זה יכול גם לאט לאט לממש את זה ביום יום. 5 דקות, 7 דקות, אלוקות. למחרת יכול להיות שזה גם 14 דקות. זה אפילו לא רבע שעה, אבל זה משהו. כאשר יהודי מתייגע לתקן את 7 שבתות שלו, זאת אומרת שכל 7 מידות שלו של הנפש אלוקית, הם לאט לאט יבררו את 7 מידות של היצר הרע, ויזכחו את 7 מידות הטבעיות, יש לו הבטחה ודאית מהשמיים שתמימות תהיינה. שאלנו למה צריכות להיות תמימות? 7 שבתות, זה 7 שבתות, מה? תמימות שנגיע סוף סוף להיות תמימים באמת. יתהלך לפניי ויהיה תמים. כמו שהשם אמר לאברהם. תמים תהיה עם השם אלוקיך. תמים זה אחד שהוא שלם. גם לא, בעצם גם קורבן צריך להיות תמים. מה זאת אומרת תמים? שאין לו מום. אז בעצם יוצא שהעבודה בסוף היא קודם כל להבין איפה אתה תקוע. שזה לראות איפה הגנב שלך יושב. יש גנב על כל אחד, והוא מתיישב לפי מהותו. יש אחד שאיפה גונבים אותו, דווקא בחסד, זאת אומרת בתאוות של הקדושה. יש אחד שאיפה גונבים אותו, דווקא בשנאה, בעניין, יש אחד שגונבים אותו בלהתפאר. עכשיו אומרים לך, מאויביי תחכמני. אם אני קוראת איפה האויב שלי משקיע מאמצים, כנראה שם יושב האוצר. מכל להגיד, אני אתפוס אותו, אני ארוג אותו, אתה לא צריך להרוג אותו. תהיה חכם כתוצאה מההתנהלות שלו. כמו שאומרים שכבן אדם קם בבוקר, הדבר ראשון צריך לעשות זה להתגבר ולקום לעבוד את השם מתוך סגנות. לא, למה? כי יצרה שאתה קם בקיץ, הוא אומר לך, תשמע, תן לזה עוד איזה חצי שעה במזגן, רגע, מה זה? בחורף לך, לא, קר בחוץ, תן עוד איזה. אז חסידים אומרים, רגע, אני קם, אני קולט שאתה כבר ער, אם אתה כבר ער, כנראה החזקים ערים עכשיו, אז מה אתה שולח אותי לישון? אם אתה ער, גם אני רוצה להישאר. כאילו תהיה חכם כתוצאה ממה? מהיצר הרע. מאויביי תחכמני. כמו שאתה קולט על מה היצר הרע משקיע כוחות, כן? גנבים לא מתיישבו על בית עם תצפיות,
יגנוב איזה פיאט בת 30 כאילו שיושבת בחוץ בקושי מביא בגלגלים. כשיש משהו שווה, זה שווה לבדוק מתי הם בבית, מתי הם לא בבית, איך מגיעים, מה עושים. ויש שאתה קולט שהגנב, שזה הנפש הבאמית שלך, איפה היא משקיעה את הכוחות, איך היא מפילה אותך, פה אתה מבין איפה יושב היוקר האמיתי שאתה צריך להציל, ואז איך צריך לאט לאט לתפוס את העניינים הלא טובים, ולהתחיל להפוך את העניינים טובים. כי מי שעשה אותנו כמו שאנחנו, זה הקדוש ברוך הוא. רק מה צריך עכשיו זה לאט לאט לנצל עוד ועוד דברים שכבר יש לנו, רק שנרכב עליהם לכיוון הטוב. אם גילית שאתה בעל תאווה, זאת אומרת שאתה בן אדם של חסד. אל תעצור את עצמך מלהיות בעל חסד, תעצור את התאווה רק. עכשיו קח את אותו חסד, ותניע ותנווט אותו למקום נכון, זה יהיה אלוקות. אם תהרוג את החסד שיש לך בטבע, מה יצא בסוף? עוד מאפרון חמוץ תהיה. חיים לכם. בשורות טובות.